מה קורה ערוץ גורשטיין פליי? מה קורה בפרדי אם אתה רוצה לבוא ולהיכנס בחזרה לג'מבורי, לשחק קצת בכדורים ולשחק קצת במגלשות? בוא נראה. נגיד והגעת לג'מבורי ואתה רוצה לשחק בכדורים, מה שאתה צריך לעשות פשוט זה להתגלג' במגלשה, ואז אתה נכנס למתחם הזה של כל הכדורים האלה וכל הדברים הקופצים האלה. איזה קטלני זה, מישהו רוצה לשחק פה? נגיד ושכחת מתנה שם בפנים, או שלא אספת איזה משהו. פשוט מאוד מה שאתה צריך לעשות זה ללכת לריבוע הזה ולהתגלג'. אבל לא, הוא בא לפה. הוא בא לפה ולא נותן לך פשוט להיכנס. אין לך דרך להיכנס לפה. מה לעשות? יש שם שער, אולי מהשער ההוא אפשר להיכנס. יש לך פה את השער, אולי מהשער הזה אפשר להיכנס? לא, אין מצב. אתה גם לפה אתה לא יכול להיכנס משום שער. אתה לא יכול להיכנס למתחם הזה. אין מצב להיכנס למתחם הזה. אולי פה מסביב יש איזושהי כניסה או משהו? לא, גם פה יש שומרים. אופה, איזה פלש. יש לך פה שומרים, אתה לא יכול להיכנס גם לפה. אין לך פה שום מקום, אין לך שום כניסה. זה רק מהעיגול הזה להתגלג', אבל יכול להיות שיש פה איזושהי דלת או משהו כזה שאתה יכול להיכנס בכל זאת, לא נראה לי. זהו, עד לפה סרטון קצר על אם אתה רוצה להיכנס לגן ילדים ולשחק קצת בג'אמורי, אתה פשוט לא יכול.